הרב בני לאו, יהושע פרק ח. מתחילים מחדש את ניסיון המלחמה באי. כשדיברנו בפעם הראשונה על בחירת איי, לא זיהינו אותה מבחינה גיאוגרפית, טופוגרפית. ראוי לציין גם עכשיו, כמו אתמול, שהאי נבחרת כאיזושהי נקודה שיוצרת חיץ בין מלכי הצפון למלכי הדרום בכנען. אנחנו מדברים, רואים מול עינינו, את העלייה מיריחו אל גב ההר, לאזור המעלה, לאזור בית אל. הכביש הזה, הכביש שעולה גם היום, עולה אל גב ההר, הוא כביש שמגיע ישירות אל הכביש הראשי של גב ההר, מה שאנחנו קוראים היום כביש 60, מה שקראנו פעם דרך האבות. הכביש הזה שעולה הוא כביש מאוד מאוד מוכר, והדרך הראשית הזאת תיצור בעתיד חיץ, כך שכל המלכים שנמצאים בדרומה של ארץ לא יגיעו לסייע למלכים של צפון ולהפך. תזכרו גם שכשאנחנו מדברים על הר אפרים, על כל האזור שם, אנחנו מדברים על אזור מיואר ולא מיושב. עוד ניפגש עם זה בפרקי ההמשך כשיהושע יגיד לשבט אפרים לרשת את המקום. אבל תזכרו אפילו את מכירת יוסף, כשבאים האחים באותו ציר, כשהם באים משכם לחברון, על אותו ציר, ואומרים, טרוף טורף יוסף, חיה רעה חלטו, היכולת לומר את זה רק באזור שיש בו חיות רעות, אזור מיואר. אנחנו עכשיו נכנסים אל האי, שהיא כנראה נקודת יישוב, שההשתלטות עליה תאפשר ליהושע לייצר את אותה נקודה שתבודד בין שני חלקי הארץ. הפעם אנחנו נכנסים למלחמה של ממש. לא יריחו. לא מדובר פה על מלחמה ניסית. לא יהיו פה שופרות ולא יהיו פה הקפות של החומה. הפעם צריך להתכונן למלחמה, ופתאום אנחנו מגלים את יהושע מחדש. פתאום אנחנו רואים איך שיהושע מארגן את העם עם צבא, מארגן כוח אחד שיאגוף את העיר, כוח אחד בחזית, אסטרטג, טקטיקן, לוחם, מצבי. יהושע הזה, שמתגלה אלינו כאן בפרק ח', הוא בעצם התגלות של יהושע שהכרנו כבר בפעם הראשונה שהוא עלה על במת ההיסטוריה. מדובר על ספר שמות, פרשת בשלח, פרק ט"ז, סוף הפרשה, כשאנחנו בעצם נמצאים בפעם הראשונה שאויב תוקף את העם של העבדים שיצא ממצרים. כך אומרת התורה שם, שמות את זין, פסוק ח', ויבוא עמלק, וילחם עם ישראל ברפידים. ואז פתאום אומר משה ליהושע, שעד עכשיו לא ידענו את שמו, בחר לנו אנשים, צא, הילחם בעמלק. אני מצידי, אומר משה, אני עולה על ראש הגבעה ומטה אלוהים בידי. זאת התמונה. משה עם המטה, יהושע למטה, עושה יהושע כאשר אמר לו משה, ואומרת לנו התורה שיהושע נלחם כל הזמן, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. המלחמה הזאת היא מלחמה שמתמשכת יום שלם, ואנחנו יודעים שהיא הייתה מלחמה קשה, כי כשמשה הרים ידיו, אמנם גבר ישראל, אבל כשהוא הוריד את ידיו, גבר עמלק. זאת אומרת, מדובר פה על קרב איתנים, ויהושע מצליח לחלוש את עמלק. זה יהושע. יהושע מתגלה כאיש צבא, כאיש מסוגל לנהל צבא בעת קרב, והנה עכשיו, אחרי כל הסיבוב שהוא עשה במשך 40 שנה, שהוא עבר מעולם של צבא לעולם של אמונה, של עבודת משרת משה, עבודה שהוא ספון בתוך אוהל, עבודה שהוא סופג מן הרוח, פתאום עכשיו הרוח הגדולה של יהושע אותה שוב פעם את מדי הצבא, ואנחנו יוצאים למלחמה. אני לא אכנס עכשיו לכל הטקטיקה והאסטרטגיה של יהושע, אני אניח את זה לכל מי שקורא ומי שכותב, יש אנשים גדולים וטובים שעסקו בזה ממני. אני רוצה לשים את עיני על נקודה אחת. נקודה שמאוד מעסיקה אותי, כשפתאום באמצע הקרב, כשיהושע מצליח לנתק את אנשי העי ממקומם, בתכסיס שהוא עושה, כשהוא מפתה אותם לרדוף אחריו ממערב למזרח, כלומר מלמעלה למטה, כשבאותה עת יש כוח
שיהושע בעצמו שם, שסבב את העיר ממערב, מאחורה, מחכה כעורב, כדי לשרוף ולהשתלט על העיר. אז אנשי העי התפתו לקולו של יהושע, ועכשיו יש מרדף, מרדף שאנחנו יודעים שהוא מדומה, גם יהושע יודע שזה פיתוי. הם רודפים, אותם אנשי עי, אלפי אנשי עי, רודפים אחרי 30 אלף לוחמי יהושע. אנשי יהושע יורדים במרדף במדרון, ומנתקים את אנשי העי מן העיר, ואז בפסוק י"ח נאמר כך, ויאמר אדוני ליהושע, נטה בכידון אשר בידך אל העי, כי בידך אתננה. זה נס? או שזה רמז למעשה צבאי? אומר הפרק, וית יהושע בכידון אשר בידו אל העיר. ואז, כשהוא נוטה את ידו, העורב שחיכה במערב, הוא מתחיל להיכנס לעיר, רץ, ממלא את העיר באש, ואז משתלט על האויב. כל ישראל ראו כי לחד העורב את העיר, ויקו את אנשי העי. ובתוך הקרב הזה, שהוא קרב אדיר, מבלבל מאוד את אנשי עי, לא נשאר בהם שריד ופליט, את מלך עי תפסו חי, בכל אותה עת, מספר לנו הפרק, פסוק כ"ו, יהושע לא השיב ידו אשר נטה בכידון, עד אשר החרים את כל יושבי העי. איזה תיאור פנטסטי. בואו נצייר את זה. יש רגע שבו יהושע מזהה, שאנשי העי כבר התפתו לרדוף אחריו, נטשו את העיר, אז הוא מרים את הכידון למעלה, אנשי המערב שלו משתלטים על העיר, האנשים שבאו איתו במרדף מסתובבים ולוכדים את אנשי העי שפתאום רואים את האשן המתאמר בעירם, והכידון נשאר למעלה. מהו הכידון הזה? מה משמעותו של הכידון שנושא יהושע כלפי מעלה? אתם זוכרים, דיברנו מקודם על מלחמת עמלק. אומר משה ליהושע, הנה אני עולה אל ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. למשה היה מטה. יהושע פועל כאן עם כידון. הכידון איננו מטה. הכידון הוא כלי מלחמה. אומרים פרשנים כמו רבנו בחיי ואברבנל ואחרים, שכדאי להתבונן כאן בהבדל במעבר ממשה ליהושע. המטה זה סימן לנס. המטה הוא סימן ליד האלוהים שבידו של משה. יהושע לא מקבל מטה. יהושע לא פועל בכוח ניסים של משה, אבל הוא מקבל פה משהו שהוא מין עבר או ביניים. הוא אומר לו, כך כידון בידך. אומר רבנו בחיי, טעם הדבר, כי המטה מורה על האדנות ועל הכוח, מטה למשול. אבל הכידון הוא מנהג כל יוצא למלחמה שנושאו בידו, ואין זה סימן אדנות וממשלה כמטה. יש הפרש, הוא אומר, בין מטה לכידון, בדיוק כמו ההפרש בין נבואת משה לנבואת יהושע. כל כך יפה. יהושע פועל בכוח של מנהיג צבאי, הכידון שניסה כלפי מעלה נותן כוח ללוחמים להמשיך במלחמה כלפי העי, מכאן ומכאן, ממערב וממזרח, לוכדים אותם עד סוף הקרב. והמצביא, עם היד מונפת כלפי מעלה, מחזיק את כלי המלחמה, ועל ידי זה הוא מראה להם שיש להם כוח לפעול. זה מעין מעשהו של משה, אבל זה לגמרי לא. זאת הערה אחת על הקרב המקסים הזה, המדהים הזה, שמחולל יהושע. ואז, תופסים את מלך העי חי, תופסים אותו חי, ובשלב הזה עושים את מה שצריך לעשות, להראות לכל האזור שהעם הכובש, השולט, לא עושה הנחות לאויב. תולים אותו אחרי מותו, תולים אותו על העץ עד בו, עד את הערב. ואז קורה הדבר הבא בפסוק כ"ט. וכבו השמש, אומרת לנו הפרק, וכבו השמש, ציווה יהושע, ויורידו את נבלתו מן העץ, וישליחו אותה אל פתח שער העיר, ויקימו עליו גל אבנים גדול עד היום הזה.
יש פה הערה לכאורה צדדית, אבל הרבה יותר משמעותית. יהושע זוכר את מה שמצווה התורה בספר דברים, שכשיש אדם, כל אדם, שמקבל עונש משפט מוות, ועונשו בסוף לבזות, לתלות אותו על עץ, לעת ערב אנחנו מצווים להוריד את נבלתו מן העץ ולקבור אותו, כי קללת אלוהים תלוי, כך אומרת לנו התורה, כי קללת אלוהים תלוי, פירושו, כי כל אדם באשר הוא אדם, צלם אלוהים עשה את האדם. כשאתה לא קובר אלא משאיר תלוי, אתה לא מבזה רק את האויב שלך או את האיש הפלילי שדינו להתעלות, אתה מבזה בעצם את צלם האלוהים שבאדם. וכאן יהושע מגלה לנו את מה שאנחנו נצטרך לסחוב על גבינו ובליבנו לאורך כל ההיסטוריה. צלם אלוהים זה לא ביטוי שמוקדש ומיוחד רק אלינו, לישראל, או לאיזשהו סקטור מסוים. צלם אלוהים זה אדם באשר הוא אדם, וגם אויב מר כמו אי, שניסתה להדיר את ישראל מכניסתם לארץ, גם האויב הזה הוא צלם אלוהים, ולכן מורידים את נבלתו מן העץ, ואז אנחנו יכולים להמשיך הלאה. שימו לב שהפסוק הבא, המעבר מכפתת למד, מפגיש אותנו פתע פתאום במקום אחר. אחרי שגמרנו את כיבוש האי, אם אנחנו מדמיינים את המקום שאנחנו ממזרח לבית אל, זאת אומרת בשיפולים של המדרון לכיוון הבקעה, אז יבנה יהושע מזבח לאדוני אלוהי ישראל בהר עיבל, כאשר ציווה משה עבד אדוני את בני ישראל, ככתוב בספר תורת משה, אבנים שלמות אשר לא הניף עליהם ברזל. פתאום אנחנו נמצאים בברית הגדולה שנצטווינו בתורה לכרות, הברית הזאת של הר גריזים והר עיבל, הר הברכה, הר הקללה. איך הגענו להר עיבל? הרי כדי להגיע להר עיבל, אנחנו צריכים כבר לעלות עוד מעלה בתוך ההר. אם היינו באזור בית אל, אנחנו צריכים להגיע לכיוון שכם. תזכרו שכל המתחם שאנחנו מדברים על האזור של הר אפרים, אנחנו נמצאים באזור לא מיושב. אנחנו נמצאים באזור שעוד לא בראו אותו מיערו. והכיבוש של האי כנראה משחרר את הר אפרים כולו לידיו של יהושע. וכך יהושע יכול להגיע ממש בצורה רגועה, ללא מלחמה, הוא מגיע אל הר עיבל. הוא כובש את הר עיבל, הוא לא כובש, הוא משתלט על הר עיבל, ושם הוא מייצר את הטקס הגדול של האבנים, שבעצם מחזירות אותנו לספר דברים. הביטוי הזה, שאנחנו מגיעים אל הר עיבל, ועושים את הברית, זו הברית הגדולה, זו הברית ששם אנחנו מצווים כל עם ישראל, לעמוד חצי מהשבטים בהר הברכה, חצי בהר הקללה, הר גריזים, הר עיבל, יש ויכוח, האם איפה שנמצא היום הר ברכה, זה המקום, או שמה היישוב אלון מורה, הוא המקום של הר הברכה, לעומת הר הקללה שנמצא ממול, הרבה ויכוחים, מי שמכיר את החקירות הנפלאות של אדם זרטל, על המזבח בהר עיבל, מן הסתם יוכל לקרוא את זה בהרחבות של הפרק, אני עיניי רק נשואות כרגע אל הברית. אחרי שנכבשה האי, ואחרי שהגענו לגב ההר, בעצם השלמנו את המהלך של אברהם אבינו. תזכרו, אנחנו דיברנו על זה בתחילה, שהביטוי הזה בין בית אל ובין האי, זה ביטוי שלקוח מספר בראשית פרשת לך לך. ככה מתחיל אברהם את דרכו אל ארץ ישראל. כשאברהם יוצא לדרך, אז הוא מגיע אל המקום הזה, הוא עובר מארם נהריים, מגיע בין בית אל ובין האי, ושם הוא עושה מזבח. הוא מגיע לאלון מורה, הוא עושה את המזבח, ואנחנו הולכים בעקבותיו של אברהם. ובאותו מקום, ממש שם, אנחנו קורטים את הברית הגדולה, הברית שמצווה השם על משה, שיעשו בעוברם את הירדן. 12 אבנים, יהיו האבנים האלה אשר יהיו, מאיפה שלקחו אותם, קורטים את הברית, מחזירים את הדבר הזה, וכמו שכתוב בסוף הפרק שלנו,
קוראים את דברי התורה, לא היה דבר מכל אשר ציווה משה, אשר לא קרא יהושע נגד כל קהל ישראל, הנשים והטף והגר ההולך בקרבם. מעמד הקל בכניסתנו לארץ, אחרי שעברנו את התרומה של כיבוש יריחו בנס של השם, אחרי שגמרנו לכבוש את גב ההר על ידי כיבוש העי, על ידי כוח של יהושע והצבא, עכשיו אנחנו קורטים את הברית וכבר יושבים במקומה הגבוה של ארץ ישראל.